אני סקרנית, הסתכלתי דרך החלון, פתחתי את הווילון, ראיתי שלושה אנשים שנכנסים לאוטו של הבן הגדול שלי, של לוקאס, ויוצאים, ונכנסים ויוצאים. אמרתי, וואלה, הם פה, מול הבית שלי. אז תפסתי את הרגליים, הלכתי לממת. בדרך כלל אני מסתכלת על השעון, הפעם לא הסתכלתי על השעון. הייתי כל כך מבולבלת, גם שבאו לחדר שלי, לבית שלי, והתחילו לנסות לפתוח את הידית של הממת. אוי, אני חשבתי שאני מתה, באמת. אז בעלי עם כל הכוח, הוא חולה סרטן. ואין לו את הכוח שהיה לו פעם, אבל הוא הצליח לתפוס את הידית וגם שם איזה מכשיר שגם הציל אותנו. התחיל הטלפון לצלצל, לשלוח הודעות. שמעתי אחד מהם, איתן, שהוא מבקש, הצילו, אמא. תצילי אותי, אני נשרף, אני נחנק. ואריאל התקשר, שלח הודעה ואומר, נכנסנו לסרט אימה. זה המילים האחרונים שלו, באותו רגע. ויש לי תקווה שהם יחזרו. אבל פתחנו את הדלת וראיתי אחד מהקיבוץ, ירד לי הכל. בסוף הגענו לחמל, ואז ראיתי את איתן וסתיו והבנות על הפנים. והוא סיפר לי שכמעט... שכמעט מת. ושהוא חשב שסתיו והבנות הן מתות, כי הן לא זסו. אז היה מאוד קשה. אמרו לנו, אם אנחנו רוצים ללכת לבית, לקחת תרופות או משהו. עברנו דרך בית שרופה, הכל צרוף. ופתאום אני רואה את הרגל של... מישהו שנפטר. זה היה מראה, אלוהים ישמור. והסתכלתי על החייל, והחייל הסתכל עליי, ואני אמרתי לו, זה נכון מה שאני רואה? והוא אמר, כן, תמשיכי. אז המשכתי. זה היה הדבר הכי גרוע שקרה לי. לראות את הבן אדם שהכרתי אותו 36 שנה, שהוא איננו. שאני לא יודעת איך הוא נפטר, אם ירו בו, אם נחנק, אם צרפו אותו, אני לא יודעת. אז עכשיו זה התקווה שהם יחזרו, מחכים. דקה, בשבילי זה... שנים שעוברים עליי. אבל יש לי תקווה. וזה אף אחד לא ייקח ממני.